Ta-da-da-da. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. למה נשמחה פרשת אתם ניצבים לקללות? כי תבוא קללות. למה נשמחה פרשת אתם ניצבים לקללות? לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר 2, הוריקו פניהם ואמרו, מי יכול לעמוד באלו? מי יכול לעמוד ב-98 קללות? תחיל משה לפייסן, מה היום שהוא קיים והוא מאפיל ומאיר? כך העיר לכם וכך עתיד להעיר לכם. זאת אומרת, אתם ניצבים היום, כמו שהיום הוא קיים והוא מאפיל ומאיר, כך העיר לכם וכך עתיד להעיר לכם. והכללות והיסורים מקיימים אתכם. זאת אומרת, אדרבה, מתוך היסורים אתם עומדים וקיימים. שנאמר, אתם ניצבים היום. זאת אומרת, אתם תהיו ניצבים כמו היום, שהיום הוא מאפיל ומאיר, וכמו שאיר לכם בעבר, כך איר לכם בעתיד, וכן על זה הדרך. זאת אומרת, אם עם ישראל שומעים את הכללות, שלא יחשבו שלא יהיה להם תקומה, אלא הפוך, מכוח זה אתם ניצבים היום. עכשיו, במטלה זו, מי יכול לעמוד באלו משתמש היצר מאז ועד עתה? יש לו המטלה. מי יכול לעמוד? מי יכול לעמוד באלו? כל הזמן אצלנו דוחף. מי יכול לעמוד בכל הקללות האלה? ככה הוא כל הזמן במטלה הזאת, הוא בא היצר מאז ועד עתה. מבלי להבין מה חובתו ואיך ממלא חובתו. בטענה, מי יכול לעמוד באלו? ולימוד המוסר יגרום לו רק צער והורקת פנים, ועוד ללמוד מוסר, אז בכלל האדם יוריקו פניו לגמרי. לא רק היסורים, עוד יתנו לו בראש, כמו שאומרים, מוסר, אז מה יהיה? ככה טענות של יצר הרע. אבל באמת בלימוד המוסר, אם כי בתחילתו האדם חש בחלישות הדעת, אבל הסוף ימצא בלימוד המוסר דברי פיוס, שכל קיומו הוא הודות לדברי המוסר. כל מעמדו וקיומו של אדם זה רק בזכות המוסר שיכול להעמיד אותו. כעין יוסיף דעת יוסיף מכאוב, ובכל זאת האדם שבע רצון ליתן כל אשר לו בשביל משהו של הוספת דעת. יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. ככל שאדם מרבה בדעת, זה מוסיף לו מכאוב. אבל בכל אופן, אדם מעדיף הוספת דעת, למרות שיתרבה מכאובו. אם אתה לומד מוסר, אתה מוסיף דעת, אתה לומד. אתה יודע את התכסיסים של היצר, אתה יודע איך הוא מפיל אותך. אתה יודע איך יכול לקום ממנו, אבל זה מוסיף מכאוב. גם מצד שאתה רואה מה עונשים על הדברים, אתה רואה גם מצד הנפילות שהוא מפיל אותך וכו' וכו'. יוסיף דעף, יוסיף מכאוב. אבל יש מאמר החכם שאמר, מוטב להיות סוקרטס מצטער מלהיות חזיר מתענג. סוקרטס היה חכם יווני, והוא בשביל מה שהוא גילה היה מוכן גם שיהרגו אותו. סוקרטס מצטער עדיף מלהיות חזיר מתענג.
אפילו חוכמה חילונית, שהיא ממוזגת בחומר, בכל זאת בוז יבוזו לתענוגים של חזיר. אדם שהוא מסתרע בכל מקום, מתענג, ורק על זה חושב, זה נקרא גם בלשונם חזיר מתענג. ועדיף להיות חכם כמו סוקרטס ומצטער. אז בחוכמת התורה והיראה, שהיא מקור החיים, על אחת כמה וכמה שכדאי יוסיף דעת, יוסיף מחור. והנה הראש, זכרונו לברכה, מביא פלוגתת הגאונים, זכרונו לברכה, אם מותר לטענות בראש השנה. יש מחלוקת בין חכמים, האם מותר לטענות. הוא מביא ירושלמי בראש השנה, פרק ראשון, אמר רבי סיימון, כתיב, כי מי גדול, כי מי גוי גדול. רבי חנניה אומר, איזה אומה כאומה זאת, שיודעת אופיה של אלוהיה. והנה הראש מביא את מחלוקת הגאונים אם מוטל לטענות בראש השנה, והביא מירושלמי, אמר רבי סיימון, כתוב כי מי גוי גדול. רבי חנניה אומר, איזה אומה כאומה זאת שיודעת אופיה של אלוהיה. בנוהג שבעולם אדם יש לו דין, לובש שחורים, הוא מתכסה שחורים, כיוון שאינו יודע איך יוצא בדינו. אבל ישראל אינן כן. לובשים לבנים, ומתעטפים לבנים, ואוכלים, ושותים, ושמחים בראש השנה שהוא יום הדין. למה? לפי שיודעים שהקדוש ברוך הוא עושה להם ניסים, ומתה את דינם. ונראה בכוונתם לפאר ולהלל גדלותה של כנסת ישראל, ישראל שיודעת אופיה, את האופי של אלוהיה, מפני שסדר העבודה של ראש השנה הוא לכאורה כסותר זה את זה. וכאן שמצינו שאמרו זכרונם ברכה על דוד מלכנו, אי אתה יכול לעמוד על אופיו של דוד המלך. פעם הוא אומר, תפילה לעני, כי יעטוף. אז פעם הוא מחזיק מעצמו, עני. ופעם אומר, משפטיך למלך תן. ופעם הוא אומר, עצמו אני מלך, תן לי את המשפטים של מלך. כמו כן, חובת עבודת היום של ראש השנה נראית כסותרת. תקעו בחודש שופר, בכסל יום חגנו. מוכרחים דווקא לשופר כפוף. כל כמה דחייף תפה מעלה. כמה שיותר כפוף, יותר מעולה. יום תרועה. יבבה, גנוח גניח, ילול יליל. אז תרועה זה יבבה, גניחות, יללות. ומצד השני, מוכרח להנהגת חג ואסור בתענית. הסוד הזה לעמוד על אופיו של ראש השנה, זאת אומרת, אז רגע, אז זה דין עם יללות ויבבות וגניחות, ומצד שני יש לזה דין של חג שאסור לתענות. אז זה נראה עבודה סותרת. הסוד הזה לעמוד על אופיו של ראש השנה, יכולים רק אומה שנמסר לה מאז נכנסו לברית הסוד של אתם ניצבים. רק מי שיש לה את הסוד של אתם ניצבים. שאין טענת המטלה כשהוא שומע דברי התוכחה לומר מי יכול לעמוד באלו.
שאין טענת המטלה בשומעות דברי תוכחה, אדרבה, אדרבה. זהו שפועל, אתם ניצבים. אומות העולם חוששים לתת לב, לחייף את עצמם, לחוף את עצמם. הם חוששים להתעמק ולחקור על אשר סרו מן הדרך. ואם כן, יהיה עליהם ליפול במראה שחורה, ללבוש שחורים ולא לגלח. למה? כי קשה להם לפרוש מתאוותם ומהרגלם, אפילו שהם יודעים שרב אמר דרכם. אבל אומה זו עם ישראל, אומה זו של גוי אחד בארץ, הם יודעים להבין את אופיו של האלוקים, כי שימת לב להיות חייף, ולא ללך אחרי שרירות הלב. אדרבה, הם שמים לב ללכת כפופים לפניו, ולא ללכת בשרירות הלב למה שמורה להם הלב. אם רק ישים לב לסור משאול מטה, כבר הוא מוכן לאור החיים למעלה למשכיל. אם יתעורר להבין את הרמיזה של כל השופר, להקיץ מתרדמה בהבלי הזמן, אז ירגיש שנמצא כבר בחג. זהו האופי האמיתי של ראש השנה. הוא מתחיל ככה, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך, זיבורה ועקרבה. זיבורה זה דבורה. עקרבה, עקרב. שניהם אם הם מכים את הבן אדם, זה סכנה שאי אפשר לצאת ממנה. כי דבורה אם היא מכישה את האדם, מה מועילה? מה עם צוננים? עקרב אם מכיש את הבן אדם, מה מועילו? מה עם חמים? אבל אם אתה מחליף ביניהם, אוי ואבוי, זה עוד יותר גרוע. אז לכן אם שניים עקצו, אתה לא יכול לתת לו תרופה לזה ולא תרופה לזה, זה מכה שאי אפשר לצאת ממנה, זה נקרא זיבורה ועקרבה. אז מתחיל במשפטיך, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך, ממש משפטים זה פחד פחדים, זיבורה ועקרבה. אבל תכף אומרים לנו, ותשובה, ותפילה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אז יש עצה על המקום, על המקום, אתה ברגע יכול לצאת מכל הברוך. איי, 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 איי. הרב שך פעם אחת אמר בשם המשגיח, שהוא אמר שבחוץ לארץ היה דין ברוסיה, היה דין, זה עד היום ככה, גם בחוץ לארץ היום שאנחנו הולכים רואים שם, שכל בן אדם שיורד שלג על פתח חנותו, הוא מחויב לפנות את השלג מפתח חנותו. ועוברים שוטרים וכונסים ועונשים את מי שלא עושה כן, כי זה מעכב את האנשים בדרכים להתקדם. אז יש כאלה מזניחים את זה, לא עושים, אבל אם הם שומעים ששוטרים התחילו להגיע לאזור, ישר מתחילים את האתה ומתחילים ככה כאילו לעשות עם הגריפה ועם זה ככה כאילו. ואז נראה לו שהם באמצע המלאכה. אז הוא אומר, בן אדם אפילו לא הכין את עצמו בחודש אלול כראוי ופה ושם, והוא כבר רואה שכבר מגיע, כבר עוד מעט ראש השנה, לפחות ייקח מתעתה, ככה מגריפה התחילה לעשות איזה משהו, אתה מבין שהוא עושה משהו. זאת אומרת, גם אם אדם עולה על הדרך של התשובה, עוד לא עשה תשובה, עוד לא יכול לעשות תשובה, אבל הוא עולה על הדרך של התשובה, כבר מתחיל במשהו. הוא בא לסליחות, הוא מתחיל פה, הוא עושה איזה חשבון נפש, מתחיל ככה, נכנס לתוך החשבון, אז זה קצת מרגיע, בכל אופן, כבר אומרים, הנה, הוא כבר בפנים, זה כמו אמרנו באחת הדרשות האחרונות, זה כמו אדם שהוא עכשיו נמצא בשדה התעופה בן גורגור, ועכשיו הוא עולה למטוס לארצות הברית. הוא עדיין בקרקע של ארץ ישראל, אבל ברגע שהוא יושב כבר במטוס, זה נחשב שהוא כבר בארצות הברית. כי רק מה שחסר עכשיו זה שהמטוס יעלה על המסלול, ויעלה לאוויר ושלום על ישראל, אז זה כבר נחשב שהוא כבר נמצא, כמו שאומרים, בדרך התשובה.
דברים כאלו שיש בידו ברשותו של אדם ויכולים לבטל גזרה שכבר נגזרה. אז כתוב שתשובה ותפילה וצדקה מעבירים, זה לא מתבטל, מעבירים את זה על מישהו אחר, מעבירים את זה על מישהו אחר. מה, אין, מידת הדין לא מבטרת על שום דבר. יש דרשה שנתתי בנאסה וכל סיום על זה, שמה זה חבר על זמן עם פירוט ודוגמאות. זאת אומרת, מעבירים את רוע הגזירה. אז לכן, אדם שיש בידו ברשותו יכולת לבטל גזירה שכבר נגזרה, האם לא חג? שאדם מסתובב עם החנינה בכיס והוא לא צריך את ריבלין. הוא הולך בכיס עם החנינה, מתי שאתה רוצה, תחתום, וזהו, יש לך חנינה. תגיד שאתה מקבל עליך, בפיך ובלבבך לעשותו, גמרנו את הסיפור, יצאת מכל הברוך, מכל הצרות, מכל הגזרות, כמו נגזרה, אתה יכול למחוק את הכל. אבל אתה עושה תשובה כמו שצריך. אז זה חג או לא חג? בטח זה חג. אם אתה יכול להשתחרר מהכל, אפילו שזה זיבורה ועקרבה. אבל אם אני יכול להשתחרר מזה, בלי מים חמים ובלי מים קרים, עם חתימה, עם החלטה, גמרנו, אז למה לא לעשות? אז זה חג מצד זה. הלא על אדם הראשון אמרו זכרונם רכה שיצא בדימוס. נמצאים אנו, זה היה באותו יום, בראש השנה. נמצאים אנו כיום בדוגמה של הנהגת דין ברחמים. ביום הזה יש דין ברחמים. מצד עצם המצב, אנו בכלל ובפרט, במצב של סכנה. ורק הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד וממתיק את הדין ברחמים. וזה מותנה בהנהגת האדם. כלומר, אתה האדם, אתה רוצה שהשם יהפוך לך את הדין לרחמים או לא? אם אתה מתעכב, אתה לא מחליט, זה ייגמר בדין. עכשיו ביד שלך תחליט, אתה רוצה לצאת מזה או לא רוצה לצאת מזה. זה כמו שהשופט שואל אותך, תגיד לי, אתה רצחת? כן. גנבת? כן. עשית זה? כן. אתה מתחרט? לא יודע. לא יודע. אני אגיד לך את האמת, אני לא רגיל שקר. לא יודע. לא יודע. טוב, בינתיים השנה תקבל גזר דין, ואחר כך נראה מה יהיה איתך בהמשך. שמרחם, אנשים נותנים להם את ההזדמנות לצאת מכל הברוך, והם באמת לא יודעים מה הם רוצים. אם הם רוצים ככה או רוצים ככה. אז מכל מקום, כל התוכחות אנחנו רואים, הם אמורות להעמיד אותנו, ואלמלא הפחד של יום הדין, היראה מיום הדין. אבל מצד שני, זה יום חג, כי אתה יכול לעמוד בזכות עצמך. אז יש פה דין, יש פה רחמים, יש פה משפט, ויש פה חנינה. יש פה הכל, יש פה תוכחה איומה, ויש הבטחה, אתם ניצבים היום, היום הרת עולם, ביום הזה, אתה יכול לצאת בדימוס, כמו שיצא האדם הראשון, תחליט, אתה רוצה או לא רוצה, אל תגמגם, תחליט. עכשיו, מי שמכין את עצמו ובא לפני, והוא מחליט שהוא חוזר בתשובה לפני ראש השנה, אז לא יהיה לו גזר דין חס ושלום רע. אבל אם בראש השנה עוד צריכים לראות האם הוא מחליט או לא מחליט, זה כבר יהיה לא כל כך קל. כי האדם מבולבל קצת, לא יודע מה הוא רוצה, מה זה, ובשמיים בודקים בדיוק מה הכוונות שלו. ודנים את האדם באשר הוא שם. אבל באשר הוא שם זה לא כמו שהוא חושב. מסתכלים לתוך תוכיותו לראות בדיוק מה כוונתו. אדם שלא עושה הכנה, הוא יכול להתפס במצב שיהיה לו קשה מאוד להגיב ברגע האחרון. אם בן אדם נוסע במהירות, הוא רואה שהרמזור כבר מתחלף לאדום.
אין טעם להמשיך במהירות שנסעת עד עכשיו, אפילו אם אתה מרחק חצי קילומטר, כדאי כבר להוריד את הרגל מהבנזין, לשים אותה כבר על הברקס, ולאט לאט לא, לא צריך להגיע עד 10 מטר מהרכב השני, ואז לתת ברקס רציני. ואם הברקס לא יעבוד כל כך טוב, אז גם לא יהיה לך מרווח תגובה. אבל אם יתברר לך בחצי קילומטר שהברקס לא מגיב, עוד אתה יכול לעשות פעולות כאלה או אחרות, להוריד מהלכים, אתה יכול בהנדברקס לעשות משהו, אתה יכול עוד להציל את עצמך, אבל אם אתה מגיע ברגע האחרון, אתה כבר מבועת ואתה לא יודע איך להגיב, ואין לאן ללכת וכולם עומדים לך, איי, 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 זה בעיה. אז לכן חכם, עיניו בראשו, הוא כבר בראש חודש אלול, הוא כבר רואה מה הולך להיות בעוד חודש, בראש השנה. חכם עיניו בראשו. הוא מסתכל מה יהיה בראש השנה, מראש חודש אלול. אריה שאג, מי לא יירא. אריה זה אלול, ראש השנה, יום הכיפורים הוא שנה רבה. אם אריה שואג, איך אתה לא ירא? כבר התחיל אלול. תכף ראש השנה. ואתה עדיין עם השאגות האלה והכל, אתה עדיין רגוע. אז פעם אחת ברחו אנשים ליער ושמעו שם עריות וזה, וכולם נתפחדו וכו' וכו'. וישבה איזו קבוצה עד שם בכלל לא פחדו. בוא נה, אתם כאלה גיבורים, מה, אתם לא מפחדים מהעריות? הם אומרים, לא, אנחנו חרשים, לא שומעים. זה המצב, שיש אנשים באלו, הם לא שומעים עריות, הם חרשים. הם חרשים. אבל חרש כזה שהגיע על יום הדין, גם את השופר הוא לא ישמע. ואם הוא ישמע, הוא רק יחשוב איך הוא תוקע, במקום לחשוב מה הוא צריך לתקן. אז לכן, יהודים יקרים, עם כל החשש הגדול, שבאמת דנים את האדם על כל פרט ופרט, ולא רק אותו, גם את בני משפחתו, ויש גם יחסי גומלין בין המשפחה לבין האדם הנידון, אז לכן צריך להתעורר, צריך להתעורר מוקדם כמה שיותר, ועם כל זה לזכור שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את האפשרות להחליט אם אנחנו רוצים לצאת בדימוס או לא. ההחלטה היא שלנו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה גדול וחולה כל מסוים, לפי כוח רבו נתן לו מסוים.